בירושלים. ובכל זאת, מר ברדוגו, היו דברים מעניינים שדורשים את התייחסותנו, התייחסותך, עם מה נתחיל, מה... כי יש הרבה. עכשיו, למשל... אני במשך היום ניסיתי להשיג בקשריי שאין לי אותם בגלי צהל, שאני מקווה שיסגרו את התחנה הזו. ואם לא יסגרו אותה, אז נחזור, מה שנקרא, לאזן אותה, כי היה בה איזה מסגרת ומאזנת פעם. היה לי רעיון לפני כמה שנים, ממש במועד, קצת לפני מועד א', אחרי שהימין החדש קם, כן. שרת המשפטים, איילת שקד, כולה נפיחות וגאווה וטררה. אני לאחר שיחה עם היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, שנקבעה לאיזה שעה ונמשכה כמעט איזה 4 שעות. הרעיון בערך באותה תקופה, ואני אומר לה, תשמעי, אין מנוס ממלחמת קול בקול. אני זוכר את המילים האלה, והתחילה להסביר שהמערכת נקייה והמערכת היא כזו, ואמרתי לה, אנחנו במלחמת קול בקול. הרעיון הזה יהיה, אני אשדר אותו לפי דעתי אצלי בטוויטר, בפודקאסט, באחד הדברים, כדי להגיד מתי זיהינו את זה. היום בבוקר פתחתי את העיתונים, ראיתי את ההדלפה של... תגיד, על פי חוק מותר להדליף במשרד המשפטים? אסור, נכון? את ההדלפה של בערב מיארה מרוחה על כל העיתונים. הם כבר יודעים מה יהיה כתוב בתשובת בערב מיארה באחר הצהריים. אפילו אי אפשר לטעות, התשובה של בערב מיארה היא כזו, וכמובן בערב מיארה גם הייתה ישיבת ממשלה היום. היא לא הגיעה לישיבת הממשלה. היא כתבה את זה באחת מה... לא, היא כתבה איזה הערה שלה. כן, היא צריכה לתת הערות לקראת ההצבעות, לקראת הזה, אז בסוף הערה היא כתבה, אני לא מגיע, אני לא בא. אל תבואי. אבל בערב מיארה בעצם החלה היום את מלחמת הכל בכל. כי בעצם... מה שההצגה שהולכת להיות ביום חמישי בבית המשפט בירושלים, כאן נגלי ישראל יעבירו את זה בשידור חי, ערוץ 14 יעביר גם את התמונות מהאולם, כל אחד מכם יכול להיכנס, לשמוע, לראות, לצפות. ההצגה ביום חמישי היא הצגה מוחלטת, כשבערב מיארה בעצם היא השחקנית. היא לא תהיה שם. הנפקדת. הנציג שלה יהיה שם, מה זה לא תהיה שם? בבגץ? הגישה תשובה. הגישה תשובה את המדינה. אבל העתירה היא נגד ראש הממשלה וכו', שמיוצגים על ידי עורכי דין חיצוני. היא בעצם התנערה מהייצוג של הממשלה בעניין הזה. לא, לא, לא. יהיה לה שם נציג שמה, שיציג את עמדת היועצת? לא, דני. עמדה שלישית? ברור. היא תפקידה להגן על הממשלה. הבגץ הוא נגד ראש הממשלה, נגד הממשלה, נגד... ומה היא... קורה כשעמדתה נוגדת, כמו במקרה בדרך הזה? בדרך כלל, בדרך כלל, עד עכשיו, אז היועצת הייתה אומרת להם, זו עמדת המדינה, נקודה, ותרצו תאכלו, לא תרצו לא תאכלו, כמו אוכל התוקים ולציפורים בגשש. אבל הפעם, בגלל הסיטואציה... אני חושב שהיו גם מקרים קודמים. גם מקרים קודמים, גם מקרים הפוכים. להזכירך אצל אופיר אקוניס, היא סרבה להציג וסרבה לתת לו ייצוג פרטי. פה כמובן היא הבינה שזה יהיה בלתי נמנע, ולכן היא אומרת, אני מגישה את עמדתי, ואתם, כל אחד מכם בנפרד, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שר הפנים הבריאות אריה דרעי, ש"ס, הליכוד, כל מי שהגישו נגדו את התביעות, זכאים להופיע... כן, אני חושב שגם זה נגד כל המפלגות הקואליציה, כל אחת. אז אגודת ישראל, דרך אגב, חסכו, הקשיבו לי טוב ולא שולחים נציג, הם אמרו שזה עולה כסף והם לא רוצים לבזבז כסף. אמיתי, תשובה של אגודת ישראל, זה עולה כסף. עורך דין עולה, דרך אגב, עורך דין בבג"ץ זה כמעט 100,000 שקלים. זה תעריף, 70, 50, 100,000 שקלים. אז נבות תל צור. אנחנו שילמנו 50 באגודת העיתונאים בזמנו. 50 זה עשו לכם הנחה גדולה מאוד. בטח קיבלו איזה טובת הנאה. צריך לבדוק מה קיבלו, איזה סיקור אוהד קיבלו באגודת העיתונאים. אז נבות תל צור ייצג את אריה דרעי. נתי סמכוני ייצג את ש"ס. עורך דין רבלו ייצג את בנימין נתניהו ואולי גם את הליכוד.
גלי בערב מיארה תייצג את עצמה, את חבורת המשנים שלה, ליצני החצר, גיל לימון, נושא הכלים של אביחי מנדלבליט, זה שהחזיק לו את התיק בפצריה, והחזיק לו במזכירות הממשלה, ואחרי שהחזיק לו את התיק, החזיק לו גם את הקלסרים הגנוזים שם בכספות, גיל לימון, והאחיין של הנשיא הרצוג, איך קוראים לו? שרון אפק, גם כן המשנה, והאי שם אשתו של מי שהיה יועץ משפטי של הכנסת, האי מפגסוס, מרארי, ו... עוד סדרה שלמה, והאם השם הארוך שהופיע בוועדת הכנסת כל לא לוקח אותם לעבוד בשום מקום אחר, הם יבואו ומחלקת הבגצים של מדינת ישראל תטען כנגד ראש הממשלה שנבחר ב-64 מנדטים, כנגד מישהו ש-450 עד חצי מיליון איש הצביעו לו באופן ישיר, אריה דרי, והם חבורת ה... אלה שבקושי הצביעו בעבור עצמם, כן, שמינו אותם, יבואו כלפי 11 שופטים, שבעיניי הם לא שופטים, הם לורדים, והלורדים האלה, שהם הצביעו אחד עבור השני, והם יבואו כנגד 2.5 מיליון אנשים שהלכו אל הקלפי, ויגידו, האם חיות יודעת יותר טוב ממסעודה מסדרות את מבחן הסבירות? לא, הם, הרי זה מה ש... את זה החוק היא, אני מניח, יודעת יותר. בכל זאת, אבל על החוק, על החוק, על החוק... השאלה כאן היא, מבחן הסבירות, אמרת את המילה הנכונה, כי גם היועצת המשפטית לממשלה השתמשה בביטוי הזה, שזה לא... לא, יש לא... פה שתי טענות. כן. יש פה שתי טענות. יש טענה אחת, על עצם חקיקת החוק. עכשיו באה היועצת המשפטית לממשלה, ונותנת גם את הכיוון. יש שתי דברים. אחד, זה האם זה סביר למנות אדם כמו אריה דרי ל... שר בממשלה, והדבר השני זה עצם החוק. אומרת היועצת המשפטית לממשלה בחוות הדעת שלה שכן, יש קשיים חוקתיים וזה היה חוקק במהירות, אבל לעצם חקיקת החוק, החוק הוא חוק. דרך אגב, זה תיקון לחוק יסוד. תיקון לחוק יסוד, חוק בדיוק. יסוד. והטענה הראשונה בתשובה שעכשיו מגיש נתניהו, מגישים עורכי הדין של נתניהו בעניין הזה, זה שבית המשפט העליון לא יכול להתערב בחוקי יסוד של מדינת ישראל. לא יכול להתערב בחקיקה בכלל, בוודאי ובוודאי לא בחוקי יסוד. אני אומר את זה בצורה ברורה. והדבר השני, זה האם שיקול דעתה של חיות, שוטת כוסית הערק הידועה מצהלה מרחוב יונתן, בצהלה, שמה בפינה, מול בית הספר, האם הנשיאה חיות, שהיו כל מיני שאלות לגבי המרטף בביתה, עם כוסית הערק, האם חוות דעתה יותר טובה מחפציבה, מקריית שמונה, או מסעודה, מנתיבות? כפרה עליהם. האם כפרה עליהם. באמת, האם הסבירות היא שהם, האם פוגלמן, אולי יביאו לו כוס שבלים מהארגז של אביגדור ליברמן, ראיתי את אביגדור ליברמן מפנה בטח כמה ארגזי שבלי, הוא יכול להשאיר אחד או שניים שם בעבר לפינה לבית המשפט העליון. האם פוגלמן או מי יהיה שם בזה, האם השופט עמית הידוע באהדתו למערכת הדמוקרטית הישראלית, הלו, לכו הביתה, חבל אתם בזבזים את הכסף, אריה דרי ו ובנימין נתניהו, הליכוד וש"ס, לכו הביתה, הייתם שולחים לשם, לא סטאג'ר, הייתי שולח לשם מכתב, לכו הביתה. אבל מה, מלחמת קול בקול, ומקמתים את המצח, וחושבים פעמיים, ואומרים א' וב' וג', ואני אומר לכם, ההצגה שמה תיגמר בצורה אחרת. מה יקרה? בוא נגיד ששופטי בגץ, כמו שאתה אומר, כנראה אחרי הוא... אביטל סופולובסקי. יקבלו את ה... אני יכול להגיד לך... עתירות, זה שתי עתירות, נדמה לי, כן, יקבלו אותם ויורו לכך שדרי לא יכול להיות שר בממשלה. קודם כל, אני יכול להגיד לך, מחזה הימים הזה, שאנחנו נראה שם, זה לא הצגה, זה מחזה הימים, בית המשפט העליון בארצות הברית, לפי מה שאנחנו יודעים, לא היה מקבל את העתירה הזו, והיה מנמק מדוע הוא לא מקבל את העתירה הזו, באופן הכי הכי ברור. עכשיו, מה שנקרא, השופטים האלה שהם באים לקבוע מה הכי סביר, אז אני אגיד לך מה קורה. אני אגיד לך מה קורה. יש להם שתי החלטות.
מה שהם יחליטו זה החלטה לא טובה. לא יכולים לצאת מזה, אתה רואה. כי זה מלחמת כל בכל. זו הכותרת שלה. אם הם יחליטו שלדחות את העתירות ושדרי בסדר, מה מבחינתם לא טוב בזה? אז הם ירצו איזה תמורה. מה התמורה? עכשיו, אז מה היועצת המשפטית לממשלה? זאת אומרת, היא מטומטמת. זאת אומרת, היא מטומטמת. למה לא? לא, זה סיפור אחר. אני חושב שכל הסיפור של היועצת זה כי היא יודעת שהוא הולכת החוצה, אז היא לא אכפת לה, וגם זה הסיבה שהיא לא באה עם לישיבת ממשלה. היא בדרך החוצה, זה ברור, לדעתי, היא כבר הורזת. כן, אבל לא, היא לא הורזת, היא לא הורזת שם. כי תראה, בעצם, כל הזמן סיפרו לנו שחוקי יסוד, אלה מבית המשפט אמרו לנו, הם חוקה. וחוקה אסור להם לגעת. אז כשהסגיע חוק הלאום, הרי זה פלא, ועכשיו שרואים שזה חוק יסוד שלא מתאים למערכת, נגיד כמו חוק הלאום או כל, או כל זה, אז פתאום הוא עומד לביקורת שיפוטית. אין כל חטאת זה עניין הסבירות. איזה מדינה בעולם יש עוד את עניין הסבירות? איזה בית משפט עליון בעולם יכול לבטל חוק יסוד או תיקון לחוקה שהמדינה, שהפרלמנט שלו חוקק אותו כסוד באיזה עילה, בעילה של סבירות? אין מקרה כזה. אז מה נגיד את זה, הלכה למעשה הם יכולים לקבוע שוועדת חקירה ממלכתית שקיימת בחוק לבחינת ניגודי העניינים שלהם היא בלתי סבירה. היא יכולה לקבוע את זה, הם יכולים לקבוע את זה בצורה ממש ממש ברורה. אז עכשיו שאלת אותי מה יקרה, או שהם יבואו ולהגיד, כן? דרי יכול להמשיך, אבל אז הם ירצו, אז הם ירצו, הם יצאו פרשים, כי אז הם לא יכולים להתעסק יותר בעניין הסבירות, נכון? זה כן. זה יבטל להם את עניין הסבירות, אז הם יוצאים פרשים. אם הם, מה שנקרא, אם לא, אם יבטלו, יקבלו את זה, לא, יקבלו את העתירות, כאילו. יקבלו את העתירות, מה שנראה יותר סביר עכשיו. פסקת ההתגברות בדרך. אז תהיה פסקת התגברות. יש פה מחשבה שאולי הם רוצים את פסקת ההתגברות, ולכן הם יפסלו את הרי דרי כדי לקבל את פסקת ההתגברות, כי יש אינטרס לחיות לקבל... הפוך על הפוך. על הפוך על הפוך. כי פסקת ההתגברות בעצם מכשירה את פסילת החוקים בעבר שלהם, וגם את פסילת החוקים בעתיד. קיצור... בשחמט הזה. וואחד פלונטר ויריב לוין בעיקר, וזה שעל העניין, ואנחנו נדבר על העניין הזה עוד, יש לנו את עורך הדין ציון אמיר שידבר איתנו בשעה הבאה, משפט ציון. יש שופט בית משפט עליון אמריקאי, ברח לשמו, מלי, משהו סקליה, כן, סקליה, אחד מהשופטים שם, כן. הוא אמר, אני אומר את זה בתרגום חופשי, שכאשר הוא מחפש דוגמה למשטרים או למקומות אפלים שלהם בית המשפט העליון בארצות הברית עלול להידרדר, הוא מרים עיניים, מסתכל על בית המשפט העליון בישראל ומבין. לא אני אמרתי, אחד משופטי בית המשפט העליון הגדולים.